ברוך הבא לשיעור מטלב למתחילים. אם לא השתמשתם במטלב מעולם, הגעתם למקום הנכון. הווידאו הזה יראה לכם איך מתחילים ולאן ללכת כדי לדעת עוד. שפת המטלב נותנת לכם אפשרות לרשום פקודות המשפיעות על משתנים שונים. ניתן ליצור משתנים בתוך ה-command window, שזה החלון הזה שאתם רואים כאן. לדוגמה, a שווה 1, אינטר, b שווה 3, אינטר, c שווה פלוס b, d שווה סינוס c בתוך סוגריים. במטלב משתנים יכולים להיות סקלריים או חד-ממדיים או דו-ממדיים או יותר. זאת אומרת וקטורים, מטריצות או מספרים בודדים. המשתנים יכולים להיות גם וקטורים או מטריצות. ניתן להגדיר וקטורים בצורה כזו. 1.2.3.4.5 סגור סוגריים מרובעים. הגדרנו בעצם וקטור מ-1 עד 5 בקפיצות של 1. יכולנו גם לרשום בצורה דומה וק שווה 1.25 והוא יוצא לנו את אותו הוקטור. אם היינו רוצים ליצור וקטור בקפיצות של יותר מ-1, היינו יכולים לרשום t שווה 1.2.0.01.5. מה שזה ייצור לי בעצם זה וקטור מ-1 עד 5, אבל בקפיצות של 0.01, מה שאומר שיהיה לי הרבה יותר אלמנטים. מה שקרה כרגע שהווקטור נוצר והוא גלה לי את המסך למטה, דבר שמפריע לי לראות את הפקודות למעלה. אז במטלב אם אני לא רוצה שזה יקרה, אני יכול להוסיף נקודה פסיק בסוף הפקודה. הפקודה תתבצע, אך בעצם אני לא אראה את התוצאה על המסך. ניתן לראות את המשתנים שהגדרתי עד עכשיו בפקודה whose. ניתן לראות את המשתנים שהגדרתי עד עכשיו גם בוורקספייס כאן. אתם רואים את כל המשתנים שהגדרתי ואת הערכים שלהם. אם אני רוצה לדעת משתנה מסוים מה ערכו, אני יכול לרשום את שמו ואינטר, או וק ואינטר. נדבר קצת על הגודל פאי. פאי במטלב מוגדר כ-PI, וכאן הוא שמור ואפשר לעבוד איתו בצורה הזאת. אם אני ארשום y שווה קוסינוס 2 פאי, 2 כפול פאי, כפול t, שהוא וקטור שהגדרתי מקודם. אני אוסיף כרגע נקודה פסיק, כי אני לא רוצה לראות את כל התוצאות מודפסות על המסך. ואני רוצה לסרטט את הפונקציה הזאת. אני אעשה פלוט, ציר ה-x שלי, שבמקרה שלי זה t, וציר y, שהוא במקרה שלי y, שזה הפונקציה קוסינוס. שימו לב שבגלל שהשתהיתי, אני אראה פה בעצם את האפשרויות שיש לפונקציה פלוט לתת לי. פונקציה פלוט היא פונקציה מאוד חשובה במטלב, היא פונקציה שמסרטטת לי גרפים ופלוטים. אני סוגר סוגריים ולוחץ אינטר. מה שקורה בעצם זה שאני רואה פה את הפונקציה שרשמתי מודפסת על המסך. ניתן לעשות פה עוד כל מיני פעולות כמו לראות את הגודל בנקודה הזו ספציפית. נקבל את הערך של x ו-y. ניתן לעשות עוד הרבה פעולות שנדבר עליהן לא בשיעור הזה. המשתנים במטלב יכולים להיות גם מרוכבים. לדוגמה, אם אני אגדיר קומפ שווה 3 פלוס 4i. קיבלתי את הערך קומפ שהוא ערך מרוכב. יכולתי גם באותה דרך לרשום קומפ פלוס 4j, ומטלב היה מקבל את זה גם. בואו נגדיר מטריצה. mat שווה, סוגריים מרובעים, 1.2.3, נקודה פסיק, 4.5.6, נקודה פסיק, 7.8, 10. סגור סוגריים מרובעים. מה שעשיתי בצורה הזאת, הגדרתי בעצם מטריצה של 3 על 3, שאת הערכים שלה אתם רואים.
ניתן לבצע למטריצה הזאת את כל הפעולות המתמטיות שאתם מכירים בעצם. לדוגמה, b שווה 30 כפול mat. מה נקבל? mat כפול 30. אפשר לראות שהתבצעה פה הכפלה של מטריצה במטריצה, מטריצה של 3 על 3, במטריצה שהיא אלמנט אחד. אני יכול להכפיל גם מטריצה b במטריצה mat. וקיבלתי הכפלה של מטריצה של 3 על 3 כפול מטריצה של 3 על 3, כאשר על פי חוקי מטריצות, המטריצה הוכפלה איבר איבר, שורות כפול עמודות, סליחה. אם אני רוצה להכפיל איבר איבר, אני צריך להשתמש באופרטור הנקודה. זאת אומרת, b נקודה כפול mat. ומה שקרה כרגע זה שהמטריצות הוכפלו איבר באיבר. איבר 1, 1 ב-1, 1, איבר 2, 2 באיבר 2, 2, וכן הלאה. ניתן לעשות למטריצה גם טרנספוז, לדוגמה, אם b זה המטריצה b, אז b טרנספוז, זה המטריצה המשוחלפת, שורות בעמודות. ניתן לראות את גודל המטריצה על ידי שימוש בפונקציה size mat. קיבלנו גודל של 3 על 3, כמו שאמרנו. ניתן לחשב לדוגמה את הדטרמיננטה של המטריצה. בצורה det mat. קיבלנו מינוס 3. אם רוצים לפנות לאיבר מסוים במטריצה, פונים אליו בצורה הזאת. mat שורה 2 לדוגמה, עמודה 3 לדוגמה. קיבלנו 6. לא זוכר מה היה במט, בואו נראה. כן, אנחנו רואים שורה 2, עמודה 3, האיבר הוא 6. אם רוצים לפנות לעמודה או לשורה שלמה, עושים זאת בצורה הזאת. mat, בואו נגיד שורה 2, פסיק נקודותיים. פסיק נקודותיים. בעצם פנינו לשורה 2. אותו דבר אפשר לפנות לכל אחת מהשורות. 3 וגם 1. שימו לב שבמטלב מערכים מתחילים בספרה 1 ולא 0. עוד כלי שחשוב מאוד שתכירו אותו זה כלי ה-help. הכלי הזה אפשר ללחוץ עליו או על ידי F1 או על ידי לחיצה על הסימן שאלה כאן. כאן בעצם תוכלו ב-search לרשום כל פונקציה שאתם רוצים או שאתם חושבים שיש במטלב או שאתם רוצים שתהיה ושאתם מחפשים בעצם ולרשום אותה כאן ולראות אם היא נמצאת. למשל, פונקציה מאוד מוכרת, FFT. בעצם לחצתי FFT בשורת ה-search וקיבלתי את הפונקציה של FFT. כאשר אני מקבל פה בעצם גם איך משתמשים בפונקציה, איך רושמים אותה, הסינטקס, גם ההגדרה בעצם של FFT, מוכרת לנו, התיאור של FFT ודוגמאות לשימוש. שזה כלי מאוד נוח. עוד משהו שאתם יכולים לעשות, נצא כרגע מה-help, זה לרשום help FFT. לרשום help ואת הפונקציה שבה אתם רוצים להשתמש, וגם בצורה הזאת נקבל הגדרות ל-FFT. הגדרות והסברים ל-FFT. זהו לעכשיו. לשיעור הראשון. תודה רבה.